היי חברות וחברים, אז אני הילי זווארו, והיום אני אראה לכם כיצד אפשר להפוך את דמות הביט מוג'י שלכם בכיתת הביט מוג'י לדמות רוקדת, זזה, מנופפת לשלום וכל מיני וריאציות. אז קודם כל צריך שיהיה לנו כיתה מוכנה בגוגל סליידס, ולאחר מכן צריך להוריד את דמות הביט מוג'י. לאחר שהורדתם תמונה של ביט מוג'י למחשב שלכם, אתם מוכנים. ניכנס לאתר Animated Drawings, הקישור שלו, הכתובת שלו היא sketch.metademolab.com, ואנחנו נלחץ Upload Photo. נבחר את דמות הביט מוג'י שלנו, נלחץ על Next. פה הם שואלים אותנו אם נרצה להשתתף במחקר, כרגע אין לי זמן לקרוא את כל זה, אז אני עושה disagree. אני ממשיכה ולוחצת next. לאחר מכן אני עושה שוב next. ושוב next. ולאחר כמה שניות אני מקבלת את הדמות שלי. במידה ואתם מקבלים הודעת שגיאה, פשוט תנסו שוב מההתחלה. אנחנו יכולים ללכת ולבחור כל מיני פוזיציות שמתאימות לכיתה שלנו. יש לנו קטגוריות של All, שזה כאילו הכל, Dance, ביטמוג'י רוקדת. אפשר ללחוץ על זה, וזה הופך להיות רוקד. אפשר לעשות funny, מה שבוחרים. אפשר walking, שזה איזושהי הליכה פשוטה. נאמר ואני אוהבת את זה, וזה מתאים לי לכיתת הביט מוג'י. אז מה שאני אעשה, אני אגדיל את זה פה, בחיצים, ואז אני אלחץ על שלוש הנקודות בצד ימין למטה, ואני אלחץ על המילה download, הורדה, וזה ירד לי למחשב, אני פשוט אשמור את זה. לאחר מכן אני אלך לאתר unscreen.com, אתר unscreen.com, אני אלחץ upload clip, אני אבחר את הוידאו שהרגע יצרתי במחשב שלי, ומה שהוא יעשה הוא יסיר לי את הרקע. כשזה מוכן אני אלחץ על download, וזה ירד למחשב, אני אשמור את זה. טוב, עכשיו אני נכנסת לגוגל סליידס, שזה הכיתה שכבר הכנתי, כיתת ביטמוג'י. אם אתם לא יודעים איך ליצור כיתה כזו, יש לי מדריך אחר, אני אשים את הקישור בתיאור של הוידאו, שתוכלו ללמוד ממש איך להכין כיתה כזו מההתחלה עד הסוף. ועכשיו אני אעשה הוספה של image, ואני אעשה upload from computer, לעלות מהמחשב שלי תמונה. אני בוחרת את התמונה, שזה בעצם אנימציית גיף שירדה לי מהאתר הקודם, unscreen, ואני אעשה לה open, והיא פשוט עולה. יש לה ריבוע מאוד מאוד גדול מסביב, שטח בעצם שהוא מת, אז מה שאני אעשה, אני קודם אעשה לזה קרופ, אני טיפה למגדילה כדי שנוכל לראות, ועכשיו אני אעשה מקש ימני קרופ. קרופ זה איזשהו חיתוך בצדדים, ואני אנסה להוריד קצת מהגובה שלה. אם הדמות היא סטטית במקום, יהיה אפשר גם לחתוך עוד בצדדים. הנה, פה למשל. עכשיו שימו לב שברגע שאני שמה את זה, כל מה שיש מסביב לא יהיה אפשר ללחוץ עליו, אלא אם כן נעביר אותו לקדימה. אז אם למשל אני שמה את הדמות פה, אבל יש לי פעילויות לחיצות עם קישורים מאחורה, אני אצטרך להעביר אותם לקדימה. אז אני מזיזה את זה רגע לצד. אני עומדת על כישורים אחרים שיש לי בכיתה, ואני אעשה עליהם מקש ימני. ופה אני אלחץ על order, שזה הסדר, ואני אכתוב bring to front, להביא לקדמה או לקדימה. אוקיי, אז את הדמות שלי אני אעשה פה, בדיוק ליד הקיר, שהיא מתקדמת קדימה. זה, גם אם הוא קצת מאחורה, עדיין יהיה אפשר ללחוץ עליו. ומה שבעצם היה מאחוריי, אני אצטרך להזיז למקום אחר, כך שהכישורים יהיו לחיצים, והביט מוג'י והרקע מסביב לא יפריע לכישורים. זהו,
כדי לשלוח כיתת ביטמוג'י, אנחנו פשוט נשנה פה למעלה מהמילה edit למילה preview, וזה הקישור שכדאי לשלוח לתלמידים. אני מעתיקה אותו, וזה נראה כך בסופו של דבר. זהו, מקווה שאהבתם את ההסבר, שיהיה בהצלחה, וכדי ללמוד עוד על כיתות ביטמוג'י, תלחצו בתיאור של הסרטון. ביי ביי!